סדרת העימותים, הערב. הנה ירון, אני פשוט הייתי עסוקה בלהוריד את האפליקציה עצמה. טוב מאוד, גם אני צריך להוריד את זה. ירון שטרק מפתח אפליקציית בייביזון. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. שוהדה בייביזון. בייביזון זו אפליקציה שנועדה על מנת לעקוב אחרי הפרמטרים שאתה צריך מיד אחרי לידה. לפני שנה הפכתי להיות אב טרי. ברכות. תודה. וקיבלנו בבית חולים טבלה עם דף ועט לעקוב אחרי הנושא של הנקה, אם זה בקבוק, החתלה, שינה. ואשתי כל הזמן אמרה לי, בוא, רוצה להיות טבלה, נגמר, תמלא את הפרמטרים. אז אמרתי לה, צריך אפליקציה. אז היא אומרת לי, אז תעשה. ומפה נולד באמת הרעיון. אני מקנא באנשים שאומרים להם, תעשה אפליקציה. איזה מוסים. כן, אז הרבה שנים גם היו לי הרבה דברים ולא בדיוק עשיתי, ופה החלטתי כן לעשות את הצעד קדימה ולהתעסק ולהיכנס לזה. מאוד נהניתי מהתהליך. פותח את האפליקציה. הגדרת מספר תינוקות. תינוק אחד או תאומים? אחד. יש גם שמות. אחד, נכון? אישור, אישור. יש גם שמות התאומים כדי שלא תתבלבל אחר כך בזה. כניסה, כניסה, כניסה. הלאה. האכלה האחרונה, אפשר לראות את זה? אפשר לראות את המסך? כן. יש שינה, יש חיתול, יש האכלה האחרונה והתחל, נכון? נכון. כשאני לוחצת על שינה, ואז התחל זה מתי שהוא התחיל לישון. בדיוק, גם אם זה נושא של הנקה או האכלה, וברגע שאת לוחצת על חיתול, אם תלחצי, תוכלי לראות שהוא נותן לך גם... רטוב, מלוכלך גם וגם... את האופציות. מה הוא עשה? לעקוב אחרי כל הנושאים האלה. זה משהו שציינו שחשוב לדעת. כן. אני גם הולך להכניס בעתיד הקרוב מעקב, לתת לך תזכורת, לתת ויטמין D, עקומות גדילה. באמת כל העולם הזה הוא עולם מאוד מאוד כל העולם שהופך אותנו ההורים לפסיכים. בדיוק. חבל על הזמן. בדיוק. אבל החלטתי לעשות משהו מאוד פשוט, נוח, ידידותי למשתמש. הנה, לא הסברתי לפני זה וישר מבינים אינטואיטיבית מה כל הורה יודע. זהו. ואחר כך איך מרוכז כל זאת אומרת, אוקיי, אז כתבתי, הקלדתי כל פעם, לחצתי כל פעם יש לך בחלק התחתון כפתורים, מאוד מאוד פשוט, יומן, סך הכל בעצם של האכלה, החתלה, שינה. אפשר לייצא את זה גם למייל בלחיצת כפתור, הכל מאוד מאוד פשוט. כל אחד שישחק עם זה כמה שניות יבין מיד מה מדובר. אוקיי, זה מראה לך את המידע מעבר למתי הפעם האחרונה שהאכלנו, מתי הפעם האחרונה שהחלטנו? מהרגע שהתחלת לתעד לנצח, זה שם. טוב. כל המידע. עכשיו, אם חס וחלילה, למשל, אחרי שבוע פתאום הילד חלה, הלכתם לרופא, רוצים לדעת מה, יש לכם הכל מסודר, הכל מתועד, בצורה מאוד מאוד ברורה, פשוטה. כשהולכים ליועצת שינה, למשל, צריך למלא תפסים כאלה שבוע למלא, למשל. אבל לא ישנת, אז איך אתה זוכר בכלל מתי? זו הבעיה, כי כשאתה... זה מאוד נוח בלחיצה אחת, לתעד את כל הדברים. רעיון נהדר, אתה מרוויח מזה כסף כבר או טרם? טרם, נושא חדש, אני צריך קודם כל לבוא ולהפיץ אותו, לראות שיש הרבה משתמשים, לראות שכולם מרוצים. ממה אתם חושבים על... קודם כל המטרה שלי היא גם לבוא ובאמת לתת לכל מיני ספקים, אם זה תחליפי חלב, חיתולים וכו', לתת הנחות, לתת הטבות. זה משהו שיגרום גם לאמהות ליהנות גם, לבוא ולדעת, אוקיי, גם ככה יש פה הוצאות לא מעטות, יש לי גם נושא של באמת הטבות פיננסיות, מלבד הנושא של לחסוך גם את הנושא של הדפים זה ירוק. פשוט, נוח. היחידה שלי שאני שוכחת. מה את שוכחת? ללחוץ, ואז עד שהוא כבר התחיל לאכול, עד שזה כשהוא סיים, אני לא. ואת יודעת מה? א', זה רעיון נהדר, וב', אני לא יודע לגבייך, אני גדלתי בלי זה. יש יאמרו וחבל, אבל... ותראה מה יצא. תשמעי, תראי, תודה רבה. תודה רבה, תודה, בהצלחה. זה מגזין שנקרא כביש 1. כן, דבר אליי פשוט. תסתכלו. אני אוחז בידי את העותק היחיד של המגזין הזה.